השעה 6:30 בבוקר, אני הולכת לעשות עכשיו בדיקות דם, המסת סוכר, בוא נראה אם יש לי סכרת הריון הפעם, איזה לחץ. שתיתי הרגע את המאה מיל או whatever it is של הסוכר. זה כזה מגיל. עשו לי כבר את הבדיקת דם הראשונה על צום, ועכשיו בעוד שעה אני צריכה לעשות עוד בדיקת דם, ואז עוד שעה אחרי זה, ואז עוד שעה אחרי זה. בקיצור, אני התיישבתי לי פה, הבאתי לי ספר טוב. יש לי הרבה זמן לבלות פה עכשיו. אז אני אחרי 4 בדיקות דם, אומייגאד. ובגלל שלא אכלתי כלום, כל זה בצום. יש משהו בזה שאני בצום שעושה לי צרבת, אני מתה. אז הבאתי לעצמי סנדוויץ', איזה יופי, וקפה. ואני ממשיכה מפה לאור יהודה. לפגישה, אז יש לי נסיעה ארוכה, אז אני ישבתי פה רגע קצת במזגן לאכול את הסנדוויץ', אחת הבדיקות הלא כיפיות לעשות. הגעתי הרגע לאזור התעשייה באור יהודה לפגישה, זורקת את השקית של הר קפה לפח, אני מעלימה את הראיות. אני האמת שאני לא אוהבת לאכול באוטו שלי, אבל לפעמים אין ברירה, כל כך חם בחוץ שרציתי לשבת במזגן לאכול. אומייגאד, איזה חם. זה קטע, זה כאילו השדה תעופה, הנה מטוס, מטוס! יו, איך בא לי לנסוע לחו"ל, האמת? אני ממש ממש מתרגשת, אנחנו נוסעים בסוף הקיץ לחו"ל כל המשפחה. הולך להיות כיף, הולך להיות מאתגר. ספרו לי בתגובות אם גם אתם נוסעים לחו"ל בקיץ, ואם כן, לאן? תנו לנו רעיונות! מפה לשם, אני ברמת השרון עכשיו, באתי לשאולי, מי שהייתי הרבה זמן, בטוח זוכרת שאולי שהוא חבר והוא מעצב שיער, ופעם הייתי באה רק אליו, והיום נתקעתי, אין לי זמן לכלום, ואני חייבת להיות עם פן יפה למחר כי יש לי צילומים. התקשרתי אליו מהדרך ואני כזה, שאולי, אתה יכול לקבל אותי לפן, בבקשה, כי אין לי זמן. אז הבאתי קפה. קניתי כזה קורסונים, לא קורסונים, רוגלחים כאלה שנראים אש ו... יו, איפה זה? רגע, איפה זה? עוד קצת, עוד קצת, כל כך חם לי. בקיצור, יאללה, נהיה יפות. באנו לכאן, כולם כאן. היי, ברוכים ארטיקים, היי. אהרון, ראית את התוכנית שלי היום? בואנה, תשמעי, את מסתרבת פצצה. כן? עשר, ממש ביום. זה לא אני, זה המאפר שלי. אבל לא, זה את, זה את רוצה. ויש לך שטיקים ששמה שאת עושה עם הזילוף הזה של הקרם, לעוגה. אהרון ראה היום את הפינה שלי. זה שאת יוצאת אבא בשידור, זה עוזר לך. אוי, יש לי משהו לומר לכם, אני חייבת שנייה לומר לכם. כן. אוקיי, היום נכנסנו לחנות טיפור. כן. אוקיי. איזה חנות את יכולה להגיד? מק. ילדה בצ'ק, 9 נכנסת למק. כן. ואז אני נכנסת. ואז האישה אומרת לי, וואו, את ממש מבינה לזה, אני כזה דבורים ו... אמרת לה, אני זאת דודה? לא, אני כזה... נכנסו לחנות של מק, קוראים לך? של מק. של מק. ואנחנו בודקים, בודקים, בודקים. ברמת אביב או באיזה קניון? כן, פתח תקווה. אוקיי, בקניון הגדול. אנחנו נתחתי, בסוף סגור. אוקיי. אני מכירה אותך. עובדת? כן, אני מכירה אותך. היא הכירה אותך? פניתי שהיא מכירה אותך. מי את? צלב. מי את צלב? ואז אני לא מבינה, בכמה קניונים היית היום? כי ראיתי גם תמונה שלך משיבת הכוכבים עם שקיות. לא, זה היה בפתח תקווה? עם שקיות ככה. אין חנות שהיא לא נכנסה. אין חנות שהיא... וכל חנות שהיא נכנסת, כאילו, לא יודע. אני כל חנות שאני נכנסת, אני מקפילה מה. כי בחיים היא לא הייתה שם. ומי שילם על הכל? מה? כרטיס אשראי. לא, אין לי כרטיס אשראי. אפשר גם את הכרטיס אשראי שלך? למה אני צריכה אוטו 7 מקומות עכשיו? אז מה קנית? מה קנית? קניתי פופסי, ועכשיו החיסון... פופסי? כן. מה זה פופסי? זה סליים. סליים, אוקיי. כל השקיות האלה זה הסליים? לא, חכי. תיק לבית ספר משהו? לא. לא, איזה... אין תיקיות. רגע, אני אראה. אוקיי. שני אלו. מהמם. שזה לבן. מהממוש, כן. זה מושלם. וואו, back to school, איזה כיף זה להתחדש לקראת החזרה לבית ספר, ואחרי שבוע בא לך עוד פעם חופשת קיץ. זה הדבר הספרים. וראיתם את כל התוכנית שלי? הכל? כן. כמעט. אבל ראיתם את קווין בסוף שהיה מאחורי המסכה, שיפרתי אותו. לא ראית? אני ראיתי, אני אומרת שיקלוט את זה. זה מוקלט, זהו, אני לא יצא לי לראות כי הייתי ביום שלם בדברים. זה גרועני. מה אני אעשה? אני לא אוכל לראות כל פרק של התוכנית שלי. שימי לב מה זה בקשה. אלה
אין דפונה. בא מהעבודה, אני מחמם את האוכל הישן של תניאום, שבת. תקשיבי, תקשיבי טוב. אני מחמם את התפוחי אדמה עם האוכל. לא את התפוחי אדמה, את התפוחי אדמה. כן. היא אכלה מזה. כן. אני הלכתי לישון, קמתי. כן. אני בא לאכול, אני מחמם את זה בתנור. אני שמעתי דן מתקשר, אז אני מחכה. נו. לא אכלתי, אני מחכה. מה אני מחכה? מה אתה רוצה? אז אני אעשה לך צ'יפס. ושניצל. אז הוא אומר לה, שניצלים ישנים. לא, לא, כן, שניצלים חדשים היום. מפונק הילד הזה. מה זה מפונק? עכשיו אנחנו בדרך לפה, אז הוא עובר עם אוטו, הוא רואה אותנו. אז הוא עוצר, הוא אומר שלום. ואז הוא אומר, טוב, אני הולך הביתה, יש לי כמה שיחות טלפון לעשות. הוא הולך לישון. הוא אומר לי, אמא, אני בחיפה, זה... בוא נה, הוא שקרה. הוא אומר לי, אמיליה, אני בחיפה, עוד שעה אני בא. הוא הולך הביתה לישון, עכשיו ראיתי אותו. כן? הוא אומר, עד שעה עליי. ככה כל יום. אני לא... כל יום. אני אולי לישון שעה ביום, כי אני 70. כולם הלכו לישון, בא לי משהו טעים. היית בסופר, קנית משהו טעים. מה זה משהו טעים? שכחתי לבקש קסטה. יש קסטה? לא, הייתי פונה גם קסטה. אני כאילו הייתי ליד המקרר של הגלידות. נו. ואז אמרתי, אולי אני אביא משהו. אז אמרתי, לא חבל, אתמול היית במכון, מחר אתה הולך למכון. מה עכשיו, תתקע קלוריות? זה אין קסטה. אז מה, אני אוכל לפרסק? כן. כבר אכלתי היום הפרסק. יש פרצל ממולא בצ'דר, זה מספיק טוב? שומן אתה, אתה רואה? כולו ביקשתי איזה קסטה, הוא הולך, הוא עולה לי פרצל ממול. רציתי לקנות את ההוא עם המנגו, זה טעים דווקא. מה עם המנגו? הפרוטה הזה. דווקא אני פחות אוהבת. לא, זה טעים, זה כמו פרי. כן, אז תאכל פרי. איך אתה עשי לי גלידה ארטיק ממנגו? תקשיב, עידן שולח לי וואטסאפים שאני למעלה, שזה נורא מצחיק, לבוא לראות בית הנייר, שזה קסה דה פפל. אבל יש לנו עוד את ה... אומייגאד, יש לך ג'וק? אומייגאד, there's something on your shirt and it's moving. תן לי ללכת. צ'אקו, תציל אותי צ'אקו. אתה זרקת את זה עליי. אחות, יש לנו פרקים מההוא לראות. מה, אתה יודע מה? אני יכול לראות טלוויזיה בלי לראות. יכול איזה משהו טעים. בטוח הוא קנה משהו. בטוח לא יכול להיות שלא. באמת לא קנית כלום? באמת? מה? אני כבר אכלתי היום בפורפק. יאללה, נוכל לפרסק, we'll call it a day. לילה טוב לכולם. ביי יוש.